לא טוב, תדע לך, זה... עכשיו אני יכול להגיד? שלום, מדבר חיים יפת. רציתי להגיד לכם שאני סבלתי יותר נכון, ברגל צד שמאל, מעל הקרסול, דלקת חמורה הייתה לי. לא יכולתי לדרוך על הרגל, גם בבוקר כשהייתי קם, וגם במשך היום, כשהייתי הולך לא הייתי יכול לדרוך על הרגל. הייתי אצל הרופא האורתופד, הייתי אצל הרופאת משפחה, נתנו לי כדורים, הגעתי עד למצב של זריקות. ולא עזר, הזריקות גם, זה היה משפיע לכמה חודשים ואחר כך חוזר על עצמו. מאותו רגע שפגשתי את נתנאל, נתן לי מדבקות, אני לא הייתי בכלל אופטימי לגבי זה, אני לא מאמין ברפואה הזאת. ואמרתי, מה אכפת לי, אני אנסה, נראה מה שאומר הבן אדם, אני אנסה, שמתי את המדבקות. אני אומר לכם, זה פלא פלאים שאי אפשר להאמין את זה, עד ששמים את זה איפה שזה פועל. שמתי את המדבקות, 3-4 ימים, אני בן אדם חדש, הולך, כאילו לא קרה לי כלום. ואני באותו רגע שהרגשתי ככה, התקשרתי חזרה לנתנאל, ביקשתי ממנו את הערכה הזאת, ובזכות זה אני מרגיש בן אדם אחר לגמרי.